בלי להיכנס לרזולוציה של הביקורת עצמה, אני ציינתי שהביקורת שנעשתה היא נעשתה על רקע של הנהלת עירייה שלא הייתה קיימת, על כך שעירייה הייתה ללא מנכ״ל, שלושה מנכ״לים התחלפו, וכל מנכ״ל פוטר בגלל סיבה כזו או אחרת על ידי קליש, ובעצם מי שמנכ״ל את העירייה זה אדון צוק, הסגן שלה, ושלא נעשה בתואר כמובן, אבל כולם יודעים איך דברים התנהלו. ציבור העובדים, גם נאמר בדוח, באו לעבודה בלי מוטיבציה, כשראשת העיר כינתה אותם מחבלים, וכשהיא פתחה במאבק נגד העובדים ונגד הוועד, ובעצם אווירה הייתה אווירה אחורה, אנשים היו בחרדה ורצו להגיע הביתה בשלום. ולכן אנחנו גם ראינו את כל ההתנהלות, וסקרתי גם בדבריי במועצת העיר, את כל ההתנהלות הקלוקלת של ראשת העיר מ-day one, שהיא לא רצתה חפיפה עם ראש העיר, שפיתרה את המנכ״ל המנוסה מיד בלי מחליף, שהחליף המנכ״ל מהיום למחר, והדוגמאות הן ללא ספור, וזה עצוב מאוד, ואני חזרתי על הדברים האלה, היה קצת ארוך, כדי שירשמו בפרוטוקולים ודברי ימי העיר חיפה, בתקווה שגם ילמדו באוניברסיטת חיפה או אוניברסיטה אחרת, ויתנו את חיפה בתקופתה של קליש כקדנציה של צונמי, של כל הטעויות שראש עיר יכול לעשות בקדנציה אחת. ובסופו של דבר הציבור, לצערנו אני אומר, לצערנו כחיפאים, בעד בה ולא הכניס אותה אפילו למועצת העיר, כי הציבור הבין שהוא טעה בבחירות הקודמות.